ושלום לך על הדואר. שלום, ערב טוב. אמרו לי שהבאת לי כוכבים. נכון, באווירת גשם המטאורים שהיה החודש, צלמים רבים יוצאים החוצה ומצלמים את הכוכבים, כמו שאתה יכול לראות את הוידאו הזה, את הטיימלפס המדהים הזה, מהמדבר, המכוניות רצות ברקע, אבל זה שביל החלב שנע בשמיים, שזאת בעצם תנועת כדור הארץ שמשתקפת בשמיים. יש לנו גם כמה תמונות סטילס של צופים שלנו ששולחים לנו כל הזמן, הנה שבילי הכוכבים, כל תמונה כזאת מורכבת מעשרות אולי מאות פריימים שמתחברים יחד. וואו, איזה כאן, יופי. אכן, כן, כאן במרכז כוכב הצפון שמקובע בשמיים, והכוכבים עושים סיבוב סביבו, וזו תמונה מדהימה בעיניי. זה לא כוכב, זה לא מטאור, זו תחנת החלל הבינלאומית. את רואה את הקו המקווקו הזה? כל הפסקה מהווה בעצם תמונה חדשה. היא עפה מעל שמי ישראל ביום חמישי, ואפשר היה לצלם אותה בגובה של בערך 300 קילומטר מעלינו, והירח שם דולק בחוזקה. אנחנו עם הגשם הקטן שלנו, שאולי יגיע ביום שלישי, אולי סוף סוף, בואי נראה.